סרטון למען כבדי ראייה, הפוסט נא להכיר חדשה בקפה ותיקה בפלדנקרייס להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי. פוסט מתאריך 15/10/2008. לפני 35 שנים נפגעתי בתאונת דרכים. הייתי פצועה קשה ונשארתי נכה בגוף ובנפש עד לאותו מפגש פלאי עם שיטת פלדנקרייס. ידי הברוכות של חווה של הב, מורתי הגדולה לשיטת פלדנקרייס, הזירו אותי לחיים עשירים בתוכן שמחה ואהבה. מאז בחרתי בפלדנקרייס כדרך חיים. למדתי והתפתחתי דרך השיטה והפילוסופיה של פלדנקרייס ושיפרתי את תפקודי הגופני ונפשי. העצמתי את יכולת הבחירה וההתמודדות שלי בתחום החיים השונים, בתחומי החיים השונים. מאז חיי מאושרים, מלאי שמחה, אופטימיים, שמשולבת בהם הלכה למעשה, ואהבת לרעך כמוך. על רקע הטוב האישי הרגשתי צורך אז לתת כלים יישומיים לכמה שיותר אנשים שיחוו, יהנו ויפיקו המירב. היום אני מורה בחירה המלמדת בקורסים למורים ובסדנאות מתקדמות, הן למורים וגם לציבור הרחב באופן פרטי. באהבה, יהודית. כן, אני מוסיף, יהודית סילבר.